כלפי כל בן אדם בריא, כלפי כל בן אדם שאתה בריא איתו, כן. מה זה אומר? מה את מתכוונת לשאול? אני אתן לך דוגמה. את תשלח אנשים שאת מנסה לדבר איתם. זאת אומרת, אלה אי אפשר לדבר איתם. הם מכורים. אבל שהם מכורים, הם מכורים למשהו. ומה שאנחנו מסבירים פה, זה לא סותר את המשהו שהם מכורים. זה רק מעצים את מה שהם רוצים. אני לא נסתבך. כל בן אדם בעולם שמחפש משהו, פה מקבלים את זה. פה, בשכל הזה מקבלים את זה. מה שאתה רוצה. אלא מה? שצריך להבין איך כל מה שאני רוצה, איך אני מקבל את זה פה. עכשיו, אם היית מבינה למה פה, למה ההבנה הזאת שאנחנו מסבירים פה, איך היא נותנת מענה לכל הבעיות האפשריות בעולם, אז לא משנה מה מעניין אותם. היית מדברת איתם בשפה שלהם על מה שמעניין אותם, ודרך זה מחברת אותם לפה. איך? אני אתן דוגמה. תני דוגמה את. תני דוגמה, לא, אחרי תיתן דוגמה. מבחינתם למשל, כל מה שקורה זה מחויב. בסדר. כל מה שקורה. אני בעד איך, רגע, בוא ניקח את זה. הכל מחויב, הכל מהבורא, הוא עושה ככה, אתה כלום. בסדר. אז איך אתה אומר להם? נו, אני לא אומר להם. זה לא סותר, רגע, אוקיי. אבל אנחנו מבינים שיש אפשרי, יש מחויב. אני רוצה להסביר לך משהו. אל תסבך, אני רוצה להסביר משהו. אל תסבך. אני רוצה, צריך לדעת איך להלביש. אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיבי. בסוף, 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 את אמורה להיות בהבנה שכל רעיון שיגידו לך, כל רעיון, את תביני למה גם הוא נכון. אומרת, אם יגידו לך אין בחירה, תגידי נכון, ואם יגידו לך יש בחירה, תגידי נכון. אפשרי שיש, ואפשרי שאין. אפשרי שאתה צריך לשמור מצוות, אפשרי שאתה לא צריך, אפשרי שככה, מה שאתה רוצה זה אפשרי. עכשיו, נגיד שמישהו מאמין שכל דבר שקורה זה מחויב. עכשיו, הוא עצמו מבין שהוא עצמו עוד לא מקיים עד הסוף את מה שהוא עצמו מבין שהוא צריך לקיים. נכון? זה לא שהם חושבים שהם... אז מה שצריך לעשות, בכלל אצבע מה שנקרא, פשוט תעודד אותו לעשות את מה שהוא חושב, רק להתקדם, להתקדם יותר מהר. לדוגמה, נגיד, תני דוגמה לאיזה קו חשיבה יש לאנשים האלה, לדוגמה. נגיד מישהו שדיברת איתו, שאת חווה קונפליקט, שאת חושבת ככה והוא חושב הפוך. תני דוגמה. מה אנחנו, יש לנו בכלל בחירה? אנחנו בכלל משהו פה בעולם הזה? אוקיי. כל מה שקורה פה מחויב עכשיו שאני מדבר איתך. אוקיי. אז מה הבעיה אתה חושב? אתה יכול לדבר איתי, אתה יכול לבחור כמובן. לא, לא, אולי לא, רגע, לא, לא, לא. אז בואי נזרום איתו. אז אני אומרת, אתה יכול גם לבחור לא לדבר איתי, זה אפשרי לך לדבר איתי, לא לדבר איתי. אז מה מחויב פה? למה אין סתירה? בואי נחשוב למה אין סתירה. בואי נחשוב. מצד אחד, תראי, תלמדי משהו. את חושבת שהכל אפשרי? זה מה שאת אומרת עכשיו. בסדר, בסדר. תסתכלי, מצד אחד אפשרי שזה אפשרי, מצד שני אפשרי שזה מחויב. תמיד תלמדי. מצד אחד זה מחויב, מצד שני, אפשר לסגור. מצד אחד זה מחויב, מצד שני זה אפשרי. מה זאת אומרת? ההוא שאומר לך, מחויב שאני אדבר איתך, הכל מאלוהים, אין לנו בחירה. תגידי לו, נכון, אתה צודק, אבל אתה רוצה לחוות את זה, את שואלת אותו. את אומרת לו, ואתה חווה את זה כשאתה מדבר, אתה כאילו תוך כדי שאתה מדבר, אתה חווה שזה אלוהים מדבר דרכך. וכשמישהו זורק עליך אבן, אתה חווה שזה אלוהים מעיף את האבן באוויר עד שנופלת עליך? וכשאתה חווה כאב, צמרמורת, שהיתוש שוקץ אותך, אתה חווה שזה התגלות של אלוהים? הוא אומר לך, הלוואי שהייתי חווה את זה. אז עכשיו, את אומרת לו, אז למה אתה רוצה לחוות את זה? אגיד לך, כן, אני רוצה לחוות את זה. אז תגידי לו, איך אתה יכול לחוות את זה? עכשיו, איך הוא יכול לחוות את מה שהוא רוצה לחוות? על ידי שהוא יחפש יותר את האמת, ששאלת לו, למה זה קורה? האם מחויב שזה יקרה או לא? אז הוא אגיד, כן, מחויב, אבל כל דבר... על כל דבר ודבר הוא צריך להתבונן על האמת. אם על כל דבר הוא יתבונן על האמת, הוא יגיע למה שהוא רוצה. אז בסוף הוא יתחבר אלינו. כי זה לא סותר. כשבן אדם שואל את עצמו מספיק פעמים, האם מחויב שזה יקרה או רק אפשרי, האם מחויב או רק אפשרי, בסוף הוא עצמו מגיע לחוויה שלמה זה קורה. כי עכשיו מישהו רוצה שזה יקרה. אם יש פה קוס, ובן אדם חושב, יש פה קוס, למה? כי קודם מישהו שם אותה פה, זה, אז מה, מה זאת אומרת? מה הוא חושב? שהאפשרי הוא מחויב. תראה, אפשרי שיהיה פה עכשיו כוס, אפשרי שלא יהיה. ואדם אומר, אני שואל אותה, למה יש כוס? מה זאת אומרת? כי קודם יהיה את הפה.
זאת אומרת שהוא הפך את האפשרי למחויב, הוא חושב שזה שאפשרי שיהיה פה כוס זה מחויב, כי זה היה פה קודם. אבל זה לא נכון, זאת אומרת, רגע, זה שעכשיו יש פה כוס, זה אפשרי או מחויב, זה אפשרי. אז למה זה פה? כי עכשיו אלוהים שם את זה פה. זה מחויב. מהצד של אלוהים זה מחויב, מהצד שלך זה אפשרי. זה לא סותר, עד רבה, אם אתה תשאל את עצמך על כל דבר, עכשיו יש לי 5 אצבעות, למה יש לי 5 אצבעות? מה זאת אומרת? ככה נולדתי. אבל זה לא נכון. כי כשבן אמר, רגע, אבל האם זה מחויב שעכשיו יהיה לך 5 אצבעות? לא, בכל פתאום, קצת 4. זה אפשר, זה משהו שהוא קשה מאוד. כאילו, אתה מדבר, אתה ממשיך הלאה כזה. אתה רואה פה 5 אצבעות? למה יש פה עכשיו? תקשיב, ציר זמן עם מלא תמונות. יש לנו ציר זמן מלא תמונות, יש פה 5 אצבעות. למה יש פה עכשיו 5 אצבעות? כי יש פה 5 אצבעות. אבל למה עכשיו יש פה? עכשיו, האם זה, אני אשאל, האם זה מחויב שיהיו פה עכשיו 5 אצבעות, או יכול להיות פה 10? מחויב על ידי. על ידי מי שאתה רוצה. לא, אף אחד לא מחייב, אז זה לא מחויב. זה לא שאלה, אשאל אם יש פה, מה זה אם זה מחויב? האם קיימת כרגע אפשרות שלא יהיה פה כיסא, שלא יהיה פה קיר עכשיו? קיימת אפשרות כזאת? אם אני רואה את זה, לא יכול. יש אפשרות, אבל אתה לא קיים, כי הוא יכול להגיד על מה שהיא אמרה, אוקיי, נכון, זה אפשרי שיהיו 10 אצבעות, או שלא יהיו קיר, אבל כרגע כן יש 5 אצבעות, וכן יש קיר, וזה המחויב, אבל זה מדבר. נכון, נכון. איך אפשר להתאמת איתו? אז אני מסביר, אני מסביר. זה אפשרי שיהיה אחרת, אבל כרגע זה מחויב שזה מה שיש. אני רוצה להראות שאין סתירה בין המחויב והאפשרי, אין שום סתירה. בוא ניקח דוגמה, יש פה עכשיו קיר? כן. למה יש פה קיר? כי יש פה קיר. למה? איך רגע, עכשיו מחויב שיהיה פה עכשיו קיר? מה זה המילה מחויב? האם מוכרח שיהיה פה עכשיו קיר? לא, לא מוכרח. אז למה יש פה? יכול להיות פה לא קיר. האם אתה מסכים איתי? מה השעה עכשיו? בוא נבדוק, מה השעה? חכה רגע, תקשיב שנייה. חכה. תקשיב רגע. תקשיב, אני מסביר לך. עכשיו השעה 8 בדיוק. עכשיו אני שואל, האם בשעה 8 יש פה קיר? כן. האם המציאות... מצד המציאות מחויב שבשעה 8 יהיה פה קיר, או שבתיאוריה בשעה 8 יכל לא להיות פה קיר. יכל לא להיות פה קיר. יפה. אז אם אתה מסכים איתי שמצד הפוטנציאל של המציאות יכול לא להיות פה קיר. לא, היה יכול לא להיות פה קיר. היה יכול לא להיות. היה יכול להיות. בקבור לא זוכרה להיגש. אפשר תקשיב אותך. האם המציאות, יש מציאות? יש לה פוטנציאל מוגבל או אינסופי? אינסופי. עכשיו, מצד הפוטנציאל של המציאות, כרגע יש פה קיר. נכון. לא, לא מצד הפוטנציאל, מצד המציאות, כרגע יש פה קיר. אבל מצד הפוטנציאל של המציאות, האם יש משהו שמכריח שמצד המציאות יהיה פה כרגע קיר, או שמצד הפוטנציאל של המציאות היה יכול להיות פה כרגע אין קיר? היה יכול להיות בעבר, כן. אבל כרגע היא הכריעה שכרגע... לא, עכשיו יש פה. האם עכשיו יכול לא להיות פה? רגע, עכשיו יש פה. האם עכשיו יכול לא להיות פה? לא. האם יכול? כן, כן, כן. יכול להיות. איך? באותו רגע? לא, לא, לא. אני מבין מה אתה אומר. לא, לא. אני לא שואל, אני לא שואל האם כרגע אין פה. יש פה רגע. יכול להיות שאלת. מסביר עוד פעם, מסביר. יש פה קיר? יש. האם יכול להיות שאין פה? אתה אומר שלא. או שיש או שאין. כן. לא מקובל. האם יכול לא להיות פה קיר? כן. יש אופציה שלא יהיה פה קיר. בעתיד כן. יכול, רוצים לבדל. לא, גם האופציה קיימת גם כרגע. תקשיב, זה לא סתם שאתה, המילים שלך, יכול בעתיד לא להיות פה, נכון? יכול לא להיות. אבל בעתיד זה רגע. אבל עתיד זה עוד שנייה. לא אכפת לי. זה עוד שנייה, אני מסכים איתה עוד שנייה. לא, הוא רוצה עכשיו. הרוב השנייה זה שאתה אומר שנייה. הוא רוצה בוא שנייה. אני אסביר לך עוד פעם. בוא זמנית. קיר יש, יש. האם יכול להיות שאין? לא, כי אתה רואה שיש. בסדר, סגר. עכשיו בוא נשאל. מציאות אינסופית, פוטנציאל אינסופי, מוסכם? כן. יפה. עכשיו, האם יש משהו? למה יש פה עכשיו קיר? עכשיו, בשעה 8, למה יש פה קיר? יש פה קיר. כי יש פה קיר, זה התשובה. מה זה שאלה? למה? לא, אתה לא יודע את התשובה. תגיד לי, אם עכשיו אתה בא הביתה ומישהו שואל אותך למה יש פה כוס, אתה אומר לו כי שמתי את זה פה קודם, לא? מה זה למה? כי יש פה עכשיו. עכשיו הילד שלך שופך, אתה בא הביתה, אתה רואה כל הבית שבור. אתה אומר לו למה זה שבור? הוא אומר לך כי זה שבור. מה אתה רוצה? זה שבור. אתה אומר לו, אבל למה זה שבור? אתה שברת, מישהו שבר, הוא אומר לך, תקשיב. לא יודע מה אתה רוצה. אתה יודע למה זה שבור? זה שבור. ככה זה. זה הסיבה. נכון, יכל לא להיות שבור, אבל שבור. אתה לא מתעניין למה זה קרה.
מה זאת אומרת? לא ברור לך שאם זה כל שבור, זה אומר שמישהו לפני כן שבר? כן. מה, לא ברור לך שיש סיבה ותוצאה, שעכשיו התוצאה היא שזה שבור כי מישהו שבר? אתה עכשיו הולך בחוץ, אתה רואה אין רכב. אתה אומר, למה אין רכב? כי אין רכב. מה זאת אומרת? אין רכב. אתה לא בודק, למה אין רכב? מה זאת אומרת, למה אין רכב? אתה בא לשוטר, אתה בא לשוטר, אתה אומר לו, למה אין לי רכב? מה אתה רוצה? אין לך רכב, כי אין לך רכב. מה זו השאלה הזאת למה אין לך רכב? כן, תגידי. להבין את זה עד הסוף. אנחנו נסביר את זה עד הסוף. רגע, אבל בפרספקטיבה של סיבה התוצאה יש קיר כי בנו וכו' וכו' וכו'. אני רוצה שהוא יענה לי את זה. עד השרשרת, אבל בפרספקטיבה של אין סיבה התוצאה, של האחדות, שהכל יכול להיות, כל הפוטנציאל האפשרי. אז יכול להיות שלא היה פה קיר. אבל כרגע, בפרספקטיבה של סיבה התוצאה, יש פה קיר ולא יכול להיות שלא היה פה. זה נהפך למחויב. אני רוצה, שנייה, רגע חברים, אני רוצה שהוא יענה לי את האמת שלו, בסדר? האמת שלו. אני רוצה שהוא יענה לי את האמת שלו. עכשיו שאתה רואה פה קיר, אתה באמת לא יודע למה יש פה קיר? מה זה כי יש פה קיר? כי בנו אותו שלשום, למה? כי לפני 20 שנה, בשעה 7, מישהו שם אבן ועוד אבן ועוד אבן, מה זה נשאר שם? זה לא נכון, זה לא תשובה. אני יכול להבין, אני אסביר לך למה אני... זה כמו אני אסביר לך, למה החלון סגור? כי הוא סגור. מה זאת אומרת? אתה סגרת אותו קודם, לא? מה זה כי הוא סגור? למה אתם חולצה לבנה? אתם חולצה לבנה. לא חולצה שחורה, חולצה שחורה. מה זה למה אתם חולצה לשחורה? כי מישהו שם חולצה שחורה, אחרי אתם נשים גם חולצה כחולה. מה זה קשר יש חולצה שחורה? נכון? אבל יש משהו במשהו. רגע, שנייה. אז אני רוצה להסביר למה אני עונה ככה, כאילו... אני רוצה להסביר למה אני עונה ככה. בוא נעשה ככה, מישהו עכשיו מחייג. אתה עכשיו? אתה לחוץ? לא. בוא נגיד, גם אם כן, זה גם בסדר. בוא נגיד שאתה עכשיו שומע... זה חוסר סבלנות, זה לא בסדר. יש לך חוסר סבלנות? כן. בוא נגיד שעכשיו הטלפון שלך מצלצל. עכשיו הוא מצלצל, אתה רואה מופיע מספר על הצד. אני שואל לך, למה מופיע המספר הזה? מה אתה עונה לי? כי מישהו צלצל על המספר הזה. יפה. זאת אומרת שאתה חושב שזה שלפני 5 שניות מישהו לחץ והקיש מספר מסוים, זה מחייב את זה שעכשיו מופיע מספר הזה על הצד. אני מבין, אני מבין. נכון, נכון. נכון, נכון, אבל אני לא מבין ככה. איזה נכון? זה נכון. ככה אתה חושב. מפרספקטיבה מסוימת. יש עוד פרספקטיבה שאני חושב. אני מדבר על הפרספקטיבה הזאת. הפרספקטיבה, כן, יש בגלל פרספקטיבה שחושבת שיש סיבה תוצאה, כמו שאתה מציג. יפה. בוא נלך רגע, רגע, חכה. כל האנשים בכדור הארץ חיים על הפרספקטיבה הזאת. נכון. למה המזגן דולק? הדליקו אותו קודם. מה זה למה הוא דולק? למה הוא דולק? למה הוא דולק? הדליקו אותו. יפה. עכשיו, בן אדם שחי מפרספקטיבה של סיבה תוצאה, אתה צריך לשאול, האם התוצאה מחויבת מהסיבה? האם הסיבה מחייבת את התוצאה? האם יכול להיות מצב שלפני 5 שניות מישהו היה מחייג ועכשיו לא היה צלצול? יכול להיות. זאת אומרת, איך יכול להיות? עכשיו בוא ניקח יותר מזה, נגיד שעכשיו אני לוקח מים ושופך אותם לרצפה. כן. אוקיי, ויש על הרצפה מים. כן. עכשיו, אתה רואה את המים על הרצפה. עכשיו, כשבשולחן יש מים על הרצפה, אתה אומר לי כי שפכת.